יופי, אז קודם כל שלום לכולם, חג שמח, מועדים לשמחה. אז אני ראיתי כמובן שהסדר הזה היה קצת קשה להרבה אנשים, אבל מצד שני להרבה אנשים היה דווקא טוב, אז זה לא היה סדרים מפוצצים, אז אבא ואמא עם הילדים שלו, והם נורא, אני שמעתי שהם נורא נהנו, היה צומי יותר ממה שנמצאים עם סבא וסבתא, אז כנראה שהכל לטובה. עכשיו, אני רוצה עכשיו לדבר על עניינו של תפילה בציבור. למה? אתם יודעים, תלמידיי היקרים, התלמידים שנמצאים בכל מקום, שאני מאוד, איך אומרים, לחצתי עליכם, שלא תרדו למניינים שנמצאים לפני הבתים, כי לא האמנתי ליכולת המציאותית של בני אדם שישמרו על המרחקים ברגע שעושים קוראים לזה שגרה, אז המציאות חזקה יותר. אני שחי עם תלמידים במציאות יודע שכללים אפשר לעשות אותם במשרד, אבל במציאות זה אי אפשר. לכן אפילו התחננתי, זה היה ביטוי שהשתמשתי בו, שלא תלכו להתפלל במניין. והיום אני רוצה לבקש מכם להתפלל במניין, אבל כמובן לא מחוץ לבתים, אלא דרך הזום, כי זה בהחלט או זום או כל דרך אחרת, כי יש מקומות שמארגנים מניין ואפשר להצטרף מרחוק. ואז זה חשוב מאוד להצטרף, אנחנו נדבר על חשיבות תפילה במניין במילים האלה. היום בבוקר התפללתי במניין, הייתי בבית לבד והתפללתי במניין בזכות בכותל המערבי, והיה מניין בשבע וחצי, והיה אפשר לענות לקדיש ולקדושה. אז אני קודם כל רוצה להסביר לכם שאלה מאוד, שאלה מאוד חשובה, שהרבה שואלים, אנחנו לא נמצאים, איך אפשר לענות לקדיש ולקדושה? אז התשובה היא מאוד פשוטה. צריך בהחלט שיש עשרה במקום אחד. ברגע שיש עשרה במקום אחד, כתוב בהלכה שמי שנמצא רחוק יכול להצטרף. עכשיו, יש מחלוקת בפוסקים מה קורה, מה נקרא רחוק. אפילו 1,000 קילומטרים אפשר להצטרף. הרב שלמה זלמן אורבך אמר שלא. הוא אומר שהקול שאנחנו שומעים דרך הרדיו, דרך הדברים האלה, זה כבר, זה לא אותו קול, זה לא הבן אדם הזה, זה ממברנה שמעבירה את הקול. אבל לא ככה פסקו כל הפוסקים. חלק גדול מהפוסקים, אנחנו נביא קודם כל את הרב קוק, אחר כך את הרב משה פיינשטיין, שניהם פסקו שאדם יכול לצאת ידי חובה גם אם הוא נמצא רחוק מאוד. גם הוא נמצא רחוק מאוד, על ידי הטלפון או על ידי אז היה טלפונים, היום יש לנו עוד דרכים נוספים כמו שאנחנו משתמשים עכשיו. אז הייתה תפילה מאוד יפה בכותל, היה ההלל בשירה, היה שחרית היה בנוסח עדות המזרח, והקדושה בעדות המזרח, אחר כך מוסף היה בנוסח אשכנז, הכל היה נחמד ונפלא. זה היה תפילה של שעה שעה וחצי, כמו שיש בישיבה, כמו שיש בבתי כנסת, ככה בכל המועד, תפילה בניחותא, וזה מצווה מאוד מאוד גדולה להשתתף, להתפלל במניין, כשזה מתאפשר. אז זה נקרא תפילה במניין, ועל כן יש מצווה גדולה, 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 כי הנה אתם תלמידים היקרים נמצאים בבתים, לפעמים קשה לקום, קשה לקום בבוקר, כי לא יודעים בדיוק מה הולכים לעשות, אז הזמנים האלה של תפילה כבר מארגנים את היום, אז בנוסף למצווה הגדולה של תפילה בציבור, זה הופך אותנו לאנשים שיש להם סדר יום, סך הכל התפילות האלה אפשר לומר מצילות אותנו. אז אני פה הביא גמרא במסכת ברכות, שעוסקת בדנה בתפילה בציבור, ואנחנו נראה מהגמרא הזאת כמה חשוב להתפלל בציבור.
אמר לרבי יצחק לרב נחמן, מאי תמה לא אתי מר לבקנישתא לצלויה. אז רב יצחק הוא שאל לרב נחמן, נחמן האיש גדול מאוד, הוא לא הגיע לבית הכנסת להתפלל, אז שאל לו רב יצחק למה, רבי יצחק שאל לרב נחמן, למה לא באת לבית הכנסת להתפלל? אומר לי, לא יאכיל נא, הוא אומר, לא יכולתי. לא יודע, הוא היה עייף מאוד, לא יודע, לא הרגיש טוב, לא יאכיל נא, הוא לא הסביר למה. אומר לי, לקנפה למר השרה וניצלה, אז תביא אצלך בבית, השרה, את הרב חשוב, הודעה קטנה בוואטסאפ, ומגיעים אליך, 9 אנשים, אתה יכול לעשות מניין. אומר לי, תחיכה למילתא, זה תחיכה, לא יודע, זה היה תחיכה בשבילו, או להכריח אנשים לבוא אצלו, וכל הפחות לא רצה לעשות את זה. אז אומר לו, רבי יצחק, ולמה למר לשלוח את הציבור, והנה דמץ לציבור, ולהיתה ולודי למה. תגיד לו, כל הפחות לשמש, שיגידו לך באיזה שעה מתפללים, כדי שתתפלל איתם לכל הפחות באיזה שעה, באותה שעה. אומר לי, מה כולה? מה אתה רוצה מהחיים שלי? התפללתי בבית, בשקט, בניחותה, היה בסדר, מה אתה רוצה מהחיים שלי? למה לא באת לבית הכנסת? למה לא אספת שרה? למה לכל הפחות לא התפללת באותו שעה פעלים בבית הכנסת? אז אמר לי, רבי יצחק ענה לו, ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, מהי תכתיב? ואני תפילתי לך השם עד רצון, אם מתי עד רצון? בשעה שהציבור מתפללים. אנחנו נראה 3 הסברים בגמרא, ואחר כך אנחנו נחזור עליהם כדי להתעמק על משמעותם של, של הגמרות, שנראות כולם אומרים אותו דבר, אבל בהחלט בכל אחד ואחד יש עוד עניין נוסף. ואני תפילתי לך השם עד רצון, זה כתוב בפסוק, אני תפלתי לך השם, אני מתפלל אליך השם בעד רצון, בזמן טוב. אז כנראה שזמנים טוב להתפלל, אנחנו יודעים שיהודה להתפלל בנץ, זה ודאי דבר חשוב וגדול, או להתפלל בסוף היום בדמדומי חמה, ויש שעות מיוחדות שטוב להתפלל. אז הגמרא שואלת, מה זה עד רצון? מה זה העת המיסטי שהוא עד רצון? אומרת הגמרא, אתה יודע מה זה עד רצון? עד רצון בשעה שהציבור מתפללים. זה לא משהו מיסטי וקבלי, זה משהו שאדם עושה. אם מתכנסים 10 אנשים ומתפללים ביחד, זה יוצר את העד רצון. רבי יוסי ורבי חנינה ממאחר מביא פסוק לכאורה מאוד דומה. כה אמר השם, בעד רצון עניתיך. בעד רצון אני עונה לך. מה זה עד רצון? שוב, כשיש 10 שמתפללים ביחד. ואחר ברבי חנינה ממאחר, אין אל כביר ולא יימס. אין אל כביר ולא יימס, הכוונה אל כביר ולא יימס. כביר זה רבים. הקדוש ברוך הוא לא מואס בתפילתו של רבים, אין? וכי הוא כתיב, פדה בשלום נפשי מקרוב לי, כי ברבים היו עמדי. אם התפללתי ברבים, יש אנחנו זוכים להצלה. אז אנחנו צריכים להבין 3 הגמרות האלה. מה הם 3 הסיבות שכתוב פה, למה כל כך חשוב להתפלל בציבור. הדבר הראשון, אני תפילתי לך השם עד רצון. ואומרת הגמרא, מתי זה עד רצון? כשעשרה אנשים מתפללים. ומה הסיבה? סיבה מאוד פשוטה רבותיי. הנה, אני בא ודופק, אני דופק בשער שמיים. השם אומר לי, מי זה? אני אומר, שאול דוד. מה, מי זה שאול דוד? לך מפה, לא מכיר אותך. אתה, יש לך מלא עוונות. לא, לא. אבל אם אני דופק, מי זה? וואי, זה ציבור, אני עם התלמידים שלי. אז, וואי, תלמידים שלך, וואי, בוא, תיכנסו. זאת אומרת, השאלה היא איך אדם יכול לפנות לאלוקים
באיזה זכות אדם יכול לפנות לאלוקים, לבקש משהו מאלוקים. אז הגמרא אומרת, אתם יודעים מה זה עת רצון? כשאתה לא לבד, כשאתה בציבור, אז לא מסתכלים עליך, לא מסתכלים על העוונות שלך, אלא על מה מסתכלים? מסתכלים על הציבור כולו. וציבור אין לו עוונות, אין לו עוונות. הציבור זה נשמה אחרת, נשמה טהורה יותר. ולכן אנחנו אומרים, עת רצון ושעה שהציבור מתפללים, אנחנו יכולים לדפוק בדלתו של, של, של הקדוש ברוך הוא. רבי יוסי ורב חנינא אמר מאחה, כה אמר השם, בעת רצון עיניתיך. זאת אומרת, הדבר הפירוש הראשון היה, איך אני יכול לדפוק בדלת. דבר אני יכול לדפוק בדלת. אבל בשביל הציבור, הציבור נותן לנו כוח. ועכשיו יש לנו פירוש אחר. ומה הפירוש אחר אומר? שהקדוש ברוך הוא יעזור לי בזכות הציבור. ישמע לי מה שאני יכול לדפוק בדלת. אפשר תמיד לדפוק בדלת. אבל לשמוע, אנחנו כשמתפעלים אפילו בשביל חולה אחר. תמיד אנחנו אומרים, בתור שאר חולה עמך ישראל. זו זכות הכלל. יש זכות בכלל, ובזכות הכלל, השם שומע את התפילות. וזה מה שכותב הרבי יוסי ורב חנינא. כה אמר השם, בעת רצון עיניתיך. אני עונה לך בעת רצון. אני עונה לך כשאתה לא לבד. אני עונה לך כשאתה נמצא בציבור. ויש פה פירוש אחר, מאוד מעניין, שהרב רבי חנינא אמר מאחה, אין אל כביר ולא יימס, וכתיב פדה בשלום נפשי מקרוב לי, כי ברבים היו עמדי. תננה מאחי, פרייתא שאומרת אותו הדבר, רבי נתן אומר, מניין של הקדוש ברוך הוא מועז בתפילתן של רבי, שנאמר אין אל כביר ולא יימס. אני צריך להסביר לכם, יש עניין של תפילה בציבור. אני מתפלל ביחד עם הציבור. אז כמו שהשם ישמע לתפילה של ראובן שמעון לוי, הוא גם ישמע את התפילה של שאול דוד. אני זוכה בציבור כדי שהקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתי. אבל יש פה באמת מימד אחר. מימד אחר, זה מה שכתוב פה, תפילתן של רבים. מה שדיברנו עכשיו זה היה יחיד שלא יכול לדפוק בדלת לבד. אחר כך שיחיד לא נשמע לו לבד. עכשיו אנחנו אומרים משהו אחר. התפילה שלנו, כך מסביר רבי יהודה הלוי בכוזרי, העיקר התפילה שלנו צריכה להיות בשביל הרבים. זה תפילתן של רבים. זה לא תפילה של יחיד בתוך הרבים, אלא התפילה של הרבים. כשאנחנו מתפללים בציבור, אנחנו לא רק מתפללים עלינו. אני לא רק מתפלל עליי, ודאי, צריך שוב להתפלל על עצמי. אבל בנוסף לתפילה על עצמי, אנחנו מתפללים על הציבור כולו. אנחנו רוצים רפואה לעם ישראל. אנחנו רוצים הצלה לעם ישראל. אנחנו רוצים סליחה לעם ישראל. אנחנו רוצים גאולה לעם ישראל. תפילה שהיא תפילה של רבים, שהיא דאגה לרבים, לא רק דאגה על עצמי. ואז אנחנו נזכה, כי אנחנו כולנו חושבים על עצמנו. אז לא נעשה לנו סרטים. רק הרבים חשוב לנו. ודאי שגם אני חשוב לי מאוד, אני כאדם אישי, להיות בריא, שאפשר ללמוד, שאפשר לשחק, שאפשר ליהנות. ודאי, כמו כולנו. אבל אם אנחנו עוצרים פה, זה לא מספיק, לא מגיע לנו שום דבר. אבל אם אנחנו מבינים שאנחנו חלק מהציבור, ואנחנו מתפללים בשביל הציבור, ואז אם כל הציבור, אני חלק מהציבור, אז אם הקדוש ברוך הוא גואל את הציבור, נותן פרנסה לציבור, נותן רפואה לציבור, אם אני אתרפא, אם אני אקבל, זה פטנט טוב לקבל. אז זה הכוונה, אומר הקדוש ברוך הוא, וככה הגמרא ממשיכה, רבי נתן אומר, מניין שאין הקדוש ברוך הוא מועז בתפילתן של רבים, שנתקיימה, הן אל כביר ולא יימס, וכתיפדה בשלום נפשי,
תקרב לי כי ברבים היו עמדי, אמר הקדוש ברוך הוא, כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור, מלא אני עליו כאילו פדעני לי ולבניי מבין אומות העולם. מה הכוונה של הדברים האלה? שקודם כל אנחנו כולנו למדנו משנה בפרקי אבות, השלושה דברים העולם עומד על התורה ועל העבודה וגמירות חסדים. מה זה תורה? זה לימוד תורה, זה קיום המצוות. מה זה עבודה? עבודה זה תפילה, בזמן שבית המקדש היה קיים, זה היה קורבנות, וזה ודאי התפילה. ומה זה גמילות חסדים? גמילות חסדים זה לעזור אחד לשני, שאנחנו לא חושבים רק על עצמנו, חושבים על הזולת. עכשיו, מה שמאוד מעניין, תסתכלו מה שכתוב פה, לכאור אותו דבר, אומרת הגמרא ככה, שאמר הקדוש ברוך הוא, כל העוסק בתורה, זה תורה, הוא בגמילות חסדים, הוא מתפלל עם הציבור, זה שלושת הדברים האלה, תורה, גמילות חסדים ועבודה, הכל כתוב פה, מה מוסיף? אז אם אנחנו מקשיבים טוב, אנחנו נראה איזה תוספת יש כאן. במשנה בפרקי אבות כתוב, שלושה דברים העולם עומד, על התורה, כתוב המילה תורה לבד, על העבודה לבד, גמילות חסדים. ופה זה כתוב אחרת, פה מה שכתוב זה לא רק תורה, עוסק בתורה, זה לא רק תפילה, אלא מה כתוב? מתפלל עם הציבור. יש פה עניין אחר. תורה, עבודה וגמילות חסדים, שהעולם עומד על זה, אלה הם ערכים שכל יחיד ויחיד צריך לדאוג לתורה, לקיים את המצוות כמו שצריך, צריך להתפלל, להתפלל בכוונה, צריך גם כן לעשות גמילות חסדים, לעשות טוב עם הזולת, אבל זה עניין של היחיד שעושה. גם כל ישראל צריך לעשות. אבל אנחנו לא מדברים פה על תורה ציבורית. לא מדברים פה על עבודה ציבורית. מה שמביא אותנו, להביא לנו את הגאולה, שידעו פלדעני לי ולבניי מבין אומות העולם, זה לא רק מי שלומד תורה. זה מי שעוסק בתורה. מה זה לעסוק בתורה? זה לא רק ללמוד תורה. לעסוק בתורה זה לדאוג שגם אחרים ילמדו תורה. לעסוק בתורה זה לעסוק, להיות עסקן בתורה. יש אנשים בפוליטיקה, אז הם עושים עבודה מאוד חשובה, לראות שיהיה תקציבים לעולם של התורה. יש אנשים ברבנים, ביישובים, הם מארגנים, הם לא נותנים את כל השיעורים, בלתי אפשרי. אבל הם דואגים שיהיה מקום לשיעור, שיש עוד מישהו שיבוא לתת שיעור, עוסקים בתורה. ומה ההבדל בין תורה לעוסק בתורה? שהפכת את התורה שלך מדבר שהוא של יחיד, לדבר שהוא של ציבור, לדבר שהוא דבר של הקהל כולו. ולכן זה מדרגה גבוהה גדול יותר, גבוהה נוספת. עכשיו גם תפילה. עבודה, קיבלו עבודה, בן אדם הביא קורבן, העולם עומד על זה. אבל לא מוציא אותנו מגלות. כדי להוציא אותנו מגלות צריך תפילה בציבור. זאת אומרת שצריך להבין שעיקר הבעיה של הגלות שהייתה לנו לפני 2000 שנה, היה הפירוד הזה, שאנחנו היינו, לא רק שלא היינו בארץ ישראל, לא היינו ביחד. זה נמצא בארץ הזו, וזה נמצא בארץ הזו, זה נמצא בנולולו, זה נמצא במוטווה, זה נמצא במקנס, וזה נמצא בתימן, כל אחד, וזה נמצא באודו, וזה עושה פסח, וזה עושה פסח בנפל. השנה דווקא מאוד מעניין. כל יהודי ארץ ישראל עשו פסח בארץ ישראל, לא יצאו לחוץ לארץ. ואפילו אנשים שגרים בחוץ לארץ, הישראלים שגרים בחוץ לארץ,
הסתמדו לקחת את המטוסים האחרונים, לחזור לארץ הקודש. אז אנחנו קיימנו השנה אהבת הארץ, כל העם כולו, בארץ ישראל. אז מה אנחנו אומרים פה? תפילה בציבור. התפילה בציבור זאת אומרת שאני לא רק מתפלל בשביל עצמי, אני מתפלל בשביל הציבור כולו. אני מרגיש את שייכות של הציבור. כמובן, זה גמילות חסדים, זה משהו שאסור לעזור לשני. אבל החידוש של רבי נתן, שגם התורה יש לו מימד של ציבור, גם התפילה יש לו מימד של ציבור. ואם אנחנו מתפללים, ואם אנחנו מקיימים שלושת הדברים האלו, שאנחנו מבינים את החשיבות של ציבור ישראל, של כלל ישראל, זה, עצם זה, זה יציאה מן הגלות. כי מה זה הגלות אם לא הפיזור? ומה זה הגאולה אם לא ביחד? אז אנחנו נקרא עוד משהו. אומר יש לקיש. כל מי שיש לו בית הכנסת בעירו, ואינו נכנס שם להתפלל, נקרא שכן רע. שנאמר, כה אמר השם על שכניי הרעים, הנוגעים בנחלה שהנחלתי את עמי את ישראל. ולא עוד, אלא שגורם גלות לא הוא לבניו, שנאמר הנה נוטשם אל אדמתם, ואת בית יהודה עטוש מתוכם. אין? אז הגמרא שואלת, וואי וואי וואי, מה הגמרא אומרת פה? שמי שיש לו בית הכנסת בעירו, נקרא שכן רע, הוא גורם לגלות. וקשה להבין, עד כדי כך, כל כך קיצוני, קשה לנו להבין, למה כל כך קיצוני? אבל, והנה בהלכה, כתוב בשולחן ערוך, השתדל אדם להתפלל בציבור, אם כן אתה רואה שזה לא חבר גמורה, זה השתדלות. כן? אז באמת נורא מעניין בהלכה, האם תפילה בציבור זה חובה, או תפילה בציבור זה השתדלות? האם זה תוספת, או אם זה ממש חובה? אז לפני שבועיים, כשאמרתי לכם לא להתפלל בציבור, אתם יודעים, כן, סך הכל, זה רבנן, זה לא חובה ממש, אבל בחיים קודמים. עכשיו אני אומר לכם הפוך, לא, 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 זה חובה גמורה. למה? כי יש אפשרות. אז אני רוצה להסביר לכם את העניין מבחינה הלכתית. כי מבחינה הלכתית לכאורה אנחנו רואים סתירה. מצד אחד להשתדל, משמע שזה לא חובה. מצד שני כתוב בהלכה על איזה מרחק אדם חייב ללכת לבית הכנסת. אז אם זה השתדלות, השתדלות אפילו יותר, אני זוכר כילד, אבא שלי, זכר צדיק לברכה, שהיה, כשלא היה מניין בעיר, כשהישיבה הייתה סגורה, ובגלל שאנשים יצאו, היינו גרים בקלרון, העיר קטנה, היינו לוקחים שם אוטובוס למונטרה, שם עולים, היה צריך לעלות עד הרכבת, לוקחים רכבת 20 דקות לעיר אחרת שקראו לו לוזן, ושם היינו הולכים ברגל או לקחים עוד איזשהו אוטובוס, להגיע לבית הכנסת של לוזן ולהתפלל בציבור. אז זאת אומרת, אבא השתדל יותר מהמיל שכתוב בגמרא. הרבה יותר. אלא השתדלות, כמה שאדם עושה, ודאי שזה טוב. אז למה כתוב את השיעור של מיל? זאת אומרת, את 2 קילומטרים תלך לבית הכנסת. שימעת אין מקום בארץ שאין בית הכנסת בתוך 2000 בית הכנסת. היום הם סגורות, אבל יש לנו... לפתוח את הפלאפון ויש לנו בית הכנסת ממש בתוך הבית שלנו. אז מה, איך אפשר להסביר את ההלכה? והתשובה היא מאוד פשוטה. לפעמים אדם לא יכול, מה היה לרחול? הוא הולך לעבודה מוקדם, הוא צריך לפרנס את משפחתו, אז הוא לא יכול להיות במניין. אז ישתדל, אתה לא יכול, מה? עונז רחמן לפתחי. ויש אדם, יש לו מניין 20 מטר, צריך לצאת מהמיטה שלו, לעבור 20 מטר, ויש בית הכנסת, אין? ואז עצלן, נשאר במיטה שלו. זה אסור, זה נקרא שכן רע, אין? כשיכולים להתפלל במניין, זה חובה גמורה להתפלל במניין. כשלא יכולים,
אין, זה לא כמו מצה, שאנחנו חייבים לאכול את המצה בכל מחיר. אבל בתפילה בציבור, יש אנשים שלא יכולים, מסיבה זו או אחרת, בדרך כלל, זה סיבות של עבודה, במיוחד בחוץ לארץ, בצרפת, שם שהאפשרות להתפלל בחורף, זה מאוד מאוחר, אז אדם צריך להיות בעבודה, הוא לא יכול לא להיות. אז זה לא כמו שבת, שאדם צריך למסור את נפשו, לא, זה ישתדל. אבל כשיכולים ולא הולכים, אז זה איסור. לכן אין סתירה בדברי השולחן ערוך. למה פעם משמע שזה חובה, ופעם משמע שזה השתדלות. אין סתירה, אין סתירה בדברי המחבר. אבל יוסף קארו לא סותר את עצמו. מתי זה השתדלות? כשבאמת זה קשה, שלא יכולים. אני אשתדל כמה שיכולים. אבל כשיכולים, זה חובה גמורה. זה חובה גמורה. ולכן, בתקופה שלנו, שאנחנו יכולים להתפלל במניין, לענות לקדיש ולקדושה, ככה הלכה, שבשעת הדוחק, בדרך כלל, צריכים להיות במקום של המניין, או ממש קרוב לזה. והרב באמת, שלום זמן אורבך, הוא אומר שלא יוצאים ידי חובה מרחוק. אבל בשעת הדוחק, אנחנו סומכים על הרב קוק, ועל עוד הרבה פוסקים אחרים, גם רב משה פיינשטיין, שיוצאים ידי חובה. ולכן יש לנו תפילה במניין בבית עצמו, לא צריך אפילו לעשות 50 מטר, לא צריך לעשות מיל, לא צריך לעשות הרבה, מה צריך לעשות? לעבור, לפתוח משהו, לקום ולהתפלל. לכן תלמידי היקרים והאהובים, בטוח שזה מה שאתם עושים, אז תדעו, אני חושב שלא יודע מי, אולי רב נחמיה ישלח לכם את הקישור, את הכישורים לתפילת במניין. אבל מאוד קל, אני מצאתי את זה מאוד בקלות, מורשת הכותל המערבי, יש שם מניינים בשעות, בכל המועד זה ב8:30, וזה יש גם במנחה וגם ערבית, אתם נכנסים באתר, מיד רואים את הזמנים, ויכולים להתפלל במניין, לכן אני באמת מבקש מכולכם לעשות את המאמץ, לבטוח שאתם עושים את זה, לעשות את המאמץ להתפלל במניין, ככה זה חשוב, כדי שאנחנו נרגיש שאנחנו חלק מעם ישראל. אנחנו כמובן, כל השלושה פירושים נכונים. אני רוצה לדאוג על עצמי, אז בזכות כולם, אנחנו, הקדוש ברוך הוא יפתח לנו את הדלת. עכשיו אחר כך, אבל למה שישמע לי? בזכות שאני נמצא עם אחרים, אז בתוך החבילה, תפילתי האישית תתקבל. ויש בו תפילה יותר חשובה, לא יותר חשובה, והיא חשובה מאוד, שאנחנו מתפללים לא רק לעצמנו, מתפללים לעם ישראל, מתפללים לגאולת ישראל, מתפללים לרפואה מהקורונה במהרה בימינו, גם לפרנסה לכל אחד ואחד מישראל בארץ שלנו ובכל העולם. אנחנו מצטערים על היהודים שנפגעו ושמתו בכל העולם הרבה מאוד, זה מצער אותנו, כי אחים שלנו הם, כל אחד הוא אח שלנו, ואנחנו מרגישים את הצער הזה, אבל בזכות זה הקדוש ברוך הוא יגאל את כולנו. אז זהו, זה מה שרציתי להגיד לכם, תלמידי היקרים והאהובים. ביום שני, בעזרת השם, בשעה 9, אני אעשה שיעור באמונה בעניין השגחה פרטית. האם יש עניין כזה שעם מלאך המוות הוא לא מבחין בצדיק לרשע, או שאנחנו מאמינים אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, איך אפשר לשלב בין המקורות הסותרים זה את זה, אנחנו ננסה להשתדל לעשות את זה. בעזרת השם יתברך ביום שני בשעה 21:00. תודה רבה לכולכם, שיהיה לכם שבת שלום וחג שמח. הייתי רוצה לראות את כולכם, אבל זה אי אפשר, אנחנו רחוקים, אבל בלב אנחנו קרובים מאוד מאוד, כי אנחנו עם ישראל, עם אחד ולב אחד, לאבינו שבשמיים. תודה לכם הרבה מאוד מאוד.